אם תקישו בגוגל את מילת החיפוש סוכה, מיד יופיעו במסך הצעות לרכישת סוכה קלה להרכבה, בחבילה שכוללת סכך ובדים. קליק אחד והסוכה אצלכם בבית. אבל פעם, לפני שהכל נעשה בייצור המוני בסין, דרשה כל סוכה תכנון חומרים ולא מעט עבודה. הסוכה הזאת לא הגיעה לכאן בקלות. נדרשו לא מעט דמיון ותעוזה כדי להבריח אותם מתחת לאף של השלטון הנאצי בגרמניה. זוהי סוכת עץ מצוירת מפישך, כפר בדרום גרמניה, שנוצרה במחצית השנייה של המאה ה-19. משפחת דלר מפישך הזמינה צייר מקומי שצייר את דופנות הסוכה בצבעי שמן. בדופן המרכזית מצוירת ירושלים, ובמרכזה הכותל המערבי. על דופנות הצד מצוירים נופי העיירה פישך ודמויות מקומיות. מימין, אסתר דלר, אם המשפחה, ממתינה בפתח ביתה, ובדופן האחורית, הברון המקומי, פטרונם של יהודי העיירה, יוצא לציד. הסוכה שימשה את המשפחה עשרות שנים, ורגע לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, הבריחה אותה מגרמניה בעורמה ברטה פרנקל, מכרה של המשפחה. ברטה הצמידה את לוחות הסוכה אלה לאלה, כשפניהם המצוירות אינן נראות, ולפקידים הנאצים הסבירה שהם ישמשו אותה לבניית ביתה החדש בארץ ישראל. לא מאוד רחוק מפישך שוכנת העיר סגד שבהונגריה. משם הגיעו הלוחות המצוירים האלה, המיועדים לקישוט הסוכה. הם צוירו בצבעי שמן על בד, ורק מאוחר יותר הודבקו הלוחות עץ. על 7 מתוך 9 הלוחות מצוירות דמויות האושפיזין, אורחים בארמית. 7 דמויות מקראיות מרכזיות, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד. בשני הלוחות האחרים עיטורים הקשורים לבית המקדש, מנורת 7 הקנים וכיור הרחצה של הלוויים. מאיפה הגיע הצבי המשלב את רגלו בידית כד הרחצה? ייתכן שהוא מרמז לשם בעל הסוכה, צבי או הירש, שפירושו אייל בגרמנית. שנות ה-20 של המאה ה-20. איקאה עדיין לא נכנסה לחיינו, אבל סוכה בהרכבה עצמית כבר יש. רוזה פרוידנטל, אלמנה יהודייה שחיה בברסלאו, אז חלק מגרמניה, הקימה בית מלאכה שמטרתו להקנות לילדים מושגים במסורת היהודית באמצעות משחקים וצעצועים. היא נעזרה במעצבת קתולית צעירה, ויחד הן עיצבו סוכת קרטון בדפוס צבעוני להרכבה עצמית, שעברה בהצלחה בדיקה דקדקנית אצל רבנים. סוכה מיניאטורית שמתאימה בדיוק לגודל הידיים של ילדים וילדות. הסוכה היא אומנם מבנה ארעי ששימש את עם ישראל בנדודיו במדבר, אך מנהג בניית הסוכה שממשיך להתקיים בכל שנה, והמאמצים שהשקיעו יהודי הגולה בבניית סוכות, בקישוטן ובשימורן, מלמדים על השאיפה שלהם להעביר את הסוכה מדור לדור ולקיים את המסורת לנצח.